הכנה לשינה. עיקר עבודת האדם צריך להיות איך לבוא ולהרגיש טעם ולהשפיע נחת רוח ליוצרו. היות שכל מה שהאדם עושה לתועלת עצמו, מרחקת אותו מהשם, מטעם שינוי צורה. מה שאין כן, אם הוא עושה מעשה לתועלת השם, אפילו שהמעשה תהיה הכי קטנה. מכל מקום נקרא זה מצווה. לכן עיקר השתדלות האדם צריך להיות להשיג כוח המרגיש טעם בלהשפיע. וזהו על ידי שממעטים בכוח המרגיש טעם בקבלה עצמית, ואז לאט לאט משיגים את הטעם בלהשפיע. בעל הסולם, שמעתי י"ב, עיקר עבודת האדם.